C'est sur la table. Je me permets donc avant de... Je voulais remercier donc Daniel, ce chiot, merci beaucoup. J'ai pu remercier le Rav. Juste préciser, juste pendant que le Rav on sort là-dessus là, et donc juste dire que bon, je pense que tout le monde connaît Ravaillé. Il y a depuis 15 ans à Lyon à la maison, donc c'est un Rav vraiment important qui a connu les grands rabbins du monde Sfarad. Je fais attention parce que je ne veux pas que je fasse de... Alors il a connu les grands rabbins du monde Sfarad, donc de notre génération. Et donc il est ici dans le monde de partout, je veux dire, et lui vient parce que c'est lié évidemment de Rav Simcha. Et quand il vient en France, à Lyon, surtout les 2 premières semaines après Sukkot, on voit qu'il se tourne beaucoup plus que son travail de famille des rangs, que ça montre son Mossad. Donc c'est une grande expérience, en tous les faire sur le groupe, sur le genou, ainsi de suite. C'est vraiment, je vous dis, moi je le côtoie depuis 15 ans et donc bon, je fais attention à ce que je ne veux pas que je dise, mais c'est quelqu'un de très très spécial. C'est-à-dire que je vous dis franchement, c'est pas au prochain, on est content d'être là chez Madame Massaek, chez Madame Massaek. Merci de nous avoir confiés. Et on s'excuse du retard parce que bon, on n'a pas le choix, je vais essayer de traduire avec ton reshoot. Bien sûr, je préviens tout le monde. Bien sûr. Merci beaucoup. Pisca. Puis après, donc, après le chiot, tu es d'accord qu'il vient de le voir? Bien sûr. Madame Assayag, après le chiot. Oui, avec plaisir. Donc après le chiot, on fait le chiot, après donc ceux qui veulent voir le Rav, les Sahaba. Amen.
פשוט בעלי האכסניה, האישה היקרה, גברת עשהאל, ובעלה היקר, מצד ונמצא, פשוט כבוד הרבנים, נפשי, בניסים, הרב הכולל תמיד התמידי, תמיד מזכה רבים, לתת את השיעור החשוב הזה לנשים שברוך השם, שהם בעיקר בניית בתים בישראל, שבונים בתים קדושים בדור שלנו, בדור המאוד לא פשוט. זו זכות עצומה לכל יהודי שהוא שומר על עצמו, משתדל לשמור על עצמו, ועל ידי, כמובן, איך שומרים? על ידי קיום תורה ומצוות שהקדוש ברוך הוא נתן. שומרים את התורה, יותר מה שהם שומרים, התורה שומרת אותם. זו זכות עצומה. גם ברוך השם יש להם בנים, בנות, הולכים בדרך השם. זה עושר גדול מאוד. צריכים מאוד מאוד להודות להשם ולהעריך את המתנה הגדולה שהשם ברא אותנו כולנו, יהודים, ושאנחנו יכולים לקדש עם שמיים במעשים שלנו, בהנהגה שלנו, שהכל יהיה על פי התורה הקדושה על דרך הישרה שהורו לנו אבותינו, רבותינו, דרך השם שאבינו, אברהם אבינו, עליו שלום, שהוא הדריך וציווה את בניו וביתו אחריו עד סוף הדורות. אברהם אבינו שהוא היה בעלה של שרה אימנו, שניהם ביחד, וזה צריכים תמיד להביט, כך אומר הפסוק, הביטו אל אברהם אביכם ושרה תחוללכם, שהם היו כמו מלאכים של כל עם ישראל. זו מצווה גדולה, יש מצווה, הביטו, תסתכלו מה היה איתם ותמשיכו בדרכיהם. On remercie donc M. et Mme Assayag et il dit comme ça que vous avez été offert d'avoir des très bons enfants pour de la chaîne. Fait qu'on soit conscient de cette bracha. Il remercie aussi Charles, je ne sais pas s'il est là, Rav Daniel, les Akarabim, d'accord, et tout le Tzibour, d'accord. Et il nous dit comme ça qu'il faut absolument donc qu'on suive le message d'Abraham Avinu et de Sarah, qui sont donc nos phares, ceux qui vont nous diriger dans notre génération pour voir ce que Hachem attend de nous. Suivez bien, Abraham et Sarah étaient comme des malachim, d'accord. Donc on doit absolument voir leurs actions pour comprendre comment nous devons nous comporter. Je traduirai toujours un peu en résumé parce que après des fois j'insisterai. C'est juste une examen. אומר הרב בעל בן איש חי, הבן יוסף חיים מבגדן המפורסם בכל העולם, עכשיו יותר ויותר אפילו האשכנזים בכל העולם כולו מביאים מספריו הקדושים. הוא היה ממש חסידה קדישה שהיה לומד תורה לשמה בקדושה רבה, וזה עושה פעולות רבות בכל העולם עכשיו כולו. אז חסידים, ליטאים, ספרדים, כולם יותר ויותר מתפרסמים. משם הוא כותב דבר נפלא על הפסוק באשת חיל, אישה יראת השם היא תתהלל. ואמרתי פעם, מסתם לא כולם שמעו, הוא שואל, מה זה אישה יראת השם היא תתהלל? לא אומר, אישה יראת השם תתהלל? מה זה היא תתהלל? Je traduirai rapidement, je sais que quand on ne comprend pas, c'est très pénible pour les dames. Il me semble. Alors, le Rav ramène le Ben Ishai qui est connu, qui a étudié, bon, c'est connu qu'il a, par son œuvre dans la halakha et de partout, et qu'il a des oreilles d'étudier la Torah Lishma de manière désintéressée. Et il ramène un verset dans Eshet Haïl, que nous lisons tous les vendredis soirs, que les hommes lisent tous les vendredis soirs, il dit là-bas, Isha Irat Hashem Ititadal. Une femme qui craint l'Éternel, c'est elle qui sera louée. Elle sera louée, elle.
Pourquoi on précise elle sera louée? Ben, une femme donc qui craint Hachem sera louée. Pourquoi on précise Hitit Halal, elle sera louée? הוא מביא מספר החסידים, אחד מהקדושים, שהיה מראשונה האחרונים, לפני 400-500 שנה בערך, ששם כותב, היה מעשה, איש ואישה היו נשואים ביחד, לא היה להם בנים, אז לפי ההלכה, אחרי 10 שנים וזה מותר, נפרדו, אבל אהבו זה את זה, נפרדו. אחר כך הלך האיש, ולקח אישה לא כל כך חרדית כמו הראשונה. והלכה אישה והתחתנה עם אחד לא כל כך פרום, לא כל כך, קצת כמו עם הארץ. אבל היא הייתה אישה חשובה. בהמשך הזמן, האישה שהתחתנה עם האדם הפשוט, הבעל שלה לאט לאט נהיה, מתקרב לתורה, ירא שמיים, גדלו בנים, בנות, הולכים בדרכי השם. והאיש שהלך להתחתן עם אישה אחרת, המצב שלו ירד. אז הוא אומר, מכאן רואים שההשפעה של האישה על הבעל יותר מה שהבעל על האישה. ההשפעה של יראת שמיים זה בעיקר מהאישה. היא בונה את הבית, הקדוש ברוך הוא נתן לה את הזכות להביא ילדים, כי הכל הולך אחרי המוסר, היראת שמיים של האישה. לכן אומר, אם האיש הוא ירא שמיים, כמו רבי עקיבא, או כמו כל קדושים, אי אפשר להלל אותו לבד. אם לא שאשתו הייתה גם גדולה מאוד מאוד, לא היה זוכה להיות לרבי עקיבא. אישה מאוד עוזרת, תומכת, ועושה את הבניין של הבית כולו, גם הבעל. אבל אי אפשר לכן להלל לי איש אם הוא חסיד. אבל אישה שהיא צדקת גדולה, היא תתהלל. זה לא בגלל שהבעל השפיע עליה. אם לא הייתה יראת שמיים, הייתה מספיק חדורה באהבת השם, היא לא הייתה מגיעה למה שמגיע. זאת אומרת, שההשפעה של האישה על יראת שמיים של המשפחה, זה יותר מה שהבעל על המשפחה. שיראת שמיים בעיקר, לכן, אישה יראת השם, היא תתהלל. Le Rav, pour répondre à la question de pourquoi est-ce qu'on dit qu'une femme qui craint Hachem, c'est elle qui sera louée, on dit elle, donc ça veut dire exclure donc apparemment le mari. Alors donc le Rav nous ramène une histoire que sur un couple qui était marié, et donc malheureusement ils ont dû divorcer, et chacun s'est remarié entre temps. Donc la femme qui était donc une femme bien, c'est une femme importante, Hachouba, une femme vertueuse, a épousé donc un homme simple, un homme tout simple, vraiment, genre, pas du tout engagé dans la Torah, pas spécial, un homme tout simple. Et le mari s'est remarié aussi avec une autre dame, d'accord? Et on voit qu'avec avec le temps, qu'est-ce qui s'est passé? Le mari, ce deuxième mari, a épousé une femme qui n'était pas aussi importante. Qu'est-ce qui s'est passé avec le temps? La femme qui était vertueuse, donc qui avait divorcé, qui était Hachouba, elle a influencé son mari est devenu un grand homme, un homme pratiquant, un homme, parce qu'elle l'a changé. Tandis que le mari, lui, en fait, il a commencé à descendre. Comme il a pris une femme qui n'était pas à la hauteur, il a commencé à dégringoler, à baisser dans son niveau d'engagement vis-à-vis d'Hachem. Donc qu'est-ce qu'on voit de là? Que l'influence que fait la femme dans le foyer est plus importante que l'homme au niveau de la crainte du ciel. C'est-à-dire qui influence le plus dans la maison, la Hirat Shamaim, la Hirat Shamaim, c'est la femme, beaucoup plus. Parce qu'on voit que si on épouse une femme qui est bien, même si le mari n'est pas bien, elle peut l'élever. Hachem il a donné les enfants à la femme parce que c'est elle qui crée la Hirat Shamaim dans le foyer. Par contre, si un mari est bien, mais sa femme n'est pas bien, automatiquement elle peut l'épouser. Donc vous avez un rôle important, mesdames. Tout dépend de tout. La Hirat Shamaim dépend de vous. מרן השייח הקדוש אומר דבר נפלא מאוד. מדוע אנחנו מביאים מחצית השקל? כותב פרשת תרומה שם בפרשות של השקלים, של ספר שמות. הוא אומר כי בחטא העגל הגברים חטאו, נשים לא חטאו. אפילו נגררו לאיזה משהו,
זה היה בגלל הבעלים, אבל הם לא חטאו. לכן צריכים להביא רק מחצית השקל, שנשים לא חטאו, הגברים. נשים לא נתנו את הזהב מהאוזניים, וזה כמו שאמר אהרון, רצה לנסות אותם. חשב שאולי לא ייתנו, אז הגברים הביאו, אבל הנשים לא רצו. לכן מגיע כבוד גדול, מביאים רק מחצית השקל. כך כתוב מרן על שייח הקדוש. על פי זה חשבתי. אנחנו אומרים בשמחת חתן וכלה, כן? כיצד רוקדים לפני הכלה. למה לא אומרים לפני חתן וכלה? כי הכלה הייתה מאוד משופרת מההתחלה. האישה, בזמן הגדול דעה קיבלו את התורה, הם לא חטאו, לא עשו יגד. אז מגיע לשבח גדול, צריך לרקוד על העמידה האיתנה, על יראת שמיים שלהם. אז דווקא הכלה, כי היא העיקרית. Laura nous précise que vous savez qu'on on doit donner le marasit à shekel, un demi-cycle d'un shekel, à l'époque du Beth Amidash, à cause de la faute du veau d'or. Et pourquoi on donne qu'un demi? Parce qu'en fait, qui a fauté dans la faute du veau d'or? C'est seulement les hommes. Donc les hommes qui ont fauté, eux doivent apporter une demi-pièce, un demi-shekel pour se faire repentir, pour se faire pardonner, mais pas les femmes. Parce qu'en fait, au niveau de la faute du veau d'or, bien que Aaron a demandé à toutes les dames de donner vos bouts d'or et ça, les femmes ont refusé. En fait, on leur a pris de force. Mais elles ne voulaient pas participer au veau d'or. Donc comme elles n'ont pas fauté, elles sont restées, donc, elles sont restées sans faute. En fait, le veau d'or s'est fait malgré leur volonté. Alors c'est que les hommes qui doivent amener cette demi-pièce pour se faire repentir, d'accord? Et donc, le Rav nous dit comme ça, pour une question qui se pose, c'est la grande en Ketuvot, elle dit Ketzad Meragdim Lifnei Kala. Comment doit-on danser devant la Kala? C'est-à-dire, vous savez qu'on a une misa de danser devant la Kala, et comment dansons devant elle? Pourquoi est-ce qu'on ne dit pas Ketzad Meragdim Lifnei Hadam Kala? Pourquoi est-ce qu'on ne danse pas devant Hadam Kala? Ou devant la Kala? Parce qu'en fait, la femme qui est la Kala, elle, depuis Matan Torah, elle n'a pas fauté depuis l'époque du Beth Amidash, elle est restée avec cette pureté de ne pas avoir fauté. Donc elle mérite qu'on lui fasse ses chansons, elle mérite d'avoir ses louanges, qu'on danse devant elle, parce qu'elle n'a pas fauté. L'homme lui a fauté, donc il ne mérite pas autant de louanges et de danse devant lui. ובאמת, אנחנו רואים, רוצה להרחיב את הדיבור. ברוך הבא. ברוך הבא. Bonsoir Charles. Le Rav t'a remercié au début du chiot pour le cas. Merci à toi qui vous en chiot. Merci. Merci beaucoup. Charles, c'est comme chez toi. Non. C'est cool là. Moi je ne cherche pas plus. כך ראינו בהרבה מקומות מדרשים, חז"לים, הרבה, אין הזמן כאן להאריך, ממש, הרבה. כך ראינו בישיבה 20 שנה, ראיתי האימהות של הבחורי ישיבה שהיו אצלנו, דברים נפלאים, כמה צניעות, כמה מסירות יש לאותם תלמידי חכמים, תלמידים בישיבה, שאימותיהם היו קדושות וצנועות מוסרות נפש, ממש. ראיתי את התלמיד הכי משובח, אמא שלו הייתה, לא עליכם, אלמנה, וכדי לגדל את הבת שלה, את בנים שלה, לא קיבלה כסף, לכן, הייתה מנקה, ניקיון, בית, בהרבה מקומות, אצל אנשים פשוטים. מבזה את עצמה לנקות בתים של יהודים. כך זכתה הבן שלה פרח גדול בישיבת פורת יוסף. עוד בחור נפלא ביותר, שאלתי אותו, איך זכו ההורים בך? הוא אמר, לא בי לבד. 100 נכדים, כולם יראי שמיים. משפחה נקי, משפחה מיוחדת, כמעט כולם יראי שמיים. אפילו עכשיו אני הולך בלוס אנג'לס, באיזה מקום בעולם, מאותה משפחה, צדיקים גדולים. שאלתי פעם, את הדוד של המשפחה, שהוא היה מבוגר שבהם, איך זכו משפחת נקי שכך? אמר לי דבר נורא, מרגש מאוד, אבל נראה נורא. ומסבתא שלנו הייתה
אישה מאוד מאוד שלמה, יפה, טובה, הכל. פעם אחת היא באה עומדת בבית, ראיתי איזה בן אדם, טוב, מסכן, אני רוצה להתחתן איתו. חשוב, היא צוחקת. אישה כזו חשובה, שלמה. מי זה האיש הזה? אין לו שתי רגליים. היא רוצה להתחתן איתו. האישה חשובה. לא, האישה חשובה, רוצה להתחתן. היא עושה צחוק. לא, לא. עוד ועוד, אנחנו לא רציניים. הלכו לרבנים, הלכו פה, מה לעשות? יש לה כזה דבר, השם ישמור. לא עזר. לא עזר אף אחד. היא התחתנה, אמרו לו, יהיה לך ילדים, לא זה וזה. פלאי פלאים. התחתנה, הביאה 9 בנים בבת אחת. 9 בנים, אדם שלא חשוב שבכלל יכול להביא ילדים. וכולם צדיקים גדולים. שנתן שכר כזה גדול, בגלל שהיא אמרה, למה התחתנתי איתו? אם אני לא התחתנת איתו, מי התחתן איתו? תראו מה זה. איזה צדקות, איזה זה, מאיפה מוצאים דבר כזה? זה הצניעות והבינה והמסירות שיש לנשי ישראל שמתעוררים לדבר טוב, יש להם כוחות עילאיים ממש. וכך ראיתי בכמה וכמה עניינים נפלאים. הייתי באיזה מדינה, אישה אחת שהייתה מכינה לשבת מיום ראשון. יום ראשון מכינה סלטים או משהו, דברים שמתקלקלים, עוד סלטים, עוד עניינים, בערב שבת כל השולחן מלא שולחן גדול. אני לא אומר לכולם לעשות ככה, אבל ככה היה עובדה. והיא אמרה, ביקשה, אם אפשר, לא לאכול, רק לטעום מכל, אני רוצה שתבוא מכל מאכל, אז לא לאכול, הרבה מאחד, אחר כך לא יכולים לאכול. לטעום מכל מזה, זה פלא, כזה. אני שאלתי, מתי עשתה את זה? אמרו לו, מיום ראשון מחילה שבת. וזכתה 9 בנים צדיקים גדולים, ושוב פעם, בת אחת, באמת, או 2 בנות. ממש במקום הזה. ראיתי, עוד סיפורים הרבה. ראיתי מה זה נשים צדקניות שזוכות לבנים מופלאים. זה מה שאני זוכר. לא נשכח להם. Le Rav nous raconte des histoires, donc il a connu des personnes, des femmes qui sont donc d'une grande pudeur, d'une grande petite coûte. Et bon, c'est vrai que c'est pas évident à croire, mais c'est vrai. Il raconte qu'une femme était une femme donc importante, une femme très importante, une femme donc une femme hachouva, d'une famille très importante. Et il nous parle de la famille Naki, je pense qu'on connaît, et qui ont eu une centaine de petits-enfants tzadikim. C'est même les parents ont eu 9 garçons et une fille, tous des grands tzadikim. Le Rav sillonne le monde, et quand il voit cette famille, tous sont des tzadikim. Et il a demandé par quel mérite vous avez eu le srout d'avoir tous des petits-enfants tzadikim. C'est étonnant. En général, j'ai toujours des enfants qui ne sont pas bien. Et je te raconte sur notre grand-mère, qu'en fait, une fois, une femme qui était hachouba, cette grand-mère-là, une fois, elle a vu un monsieur qui venait toquer à la porte, et puis un monsieur qui avait manqué de jambes. Elle a dit, voilà, elle a voulu se marier avec lui. Pourtant, c'est une femme normale qui n'a aucun défaut. Je veux dire, elle a dit, vous n'êtes pas normal. Tu vas avoir un médecin, tu veux pas se marier avec celui-là. C'est fait chez Couleur. Bon, c'est moi qui raconte ça. D'accord. Il comprend. Il comprend. Donc, il a dit, c'est pas normal. Vous êtes marié avec un homme qui manque de jambes, c'est pas possible. Il vous manque de rien. Et non, elle a insisté. Les gens ont essayé de la dissuader. Elle a insisté. Et après, du coup, elle s'est mariée avec lui. Elle a eu donc en plus de 9 garçons et une fille, tous des tzadikim et toute une générale des gens tzadikim. Tous des enfants et petits-enfants. Et on dit comme ça, qu'est-ce qu'on lui a demandé, qu'est-ce qu'on se met avec lui? Il dit, mais si je ne me suis pas marié, si je ne m'étais pas marié avec cet homme-là, mais qui va se marier avec lui? Qui va trouver? Il va trouver personne. Ça, c'est un niveau de petite coupe, c'est un niveau qui me dépasse. Il n'est pas ce niveau. On doit, hein, pour vous dire que quelles étaient les femmes tzadikot. Il ramène une deuxième histoire sur des femmes qu'il a connues, qu'une femme préparait depuis dimanche Shabbat. Elle préparait des salades pour dimanche.
Après là, chaque chose. Il est arrivé depuis dimanche. Et arrivé le vendredi soir, il a pris la reine. לשבת, כן. הרבה הולכים בשבת, ואתה אומר כל אחד, לטעום, הכל, אבל לא לאכול. Il ne faut pas manger, il faut à peine goûter de chaque chose pour votre Shabbat. Elle a été zorée aussi pour. Elle honorait le Shabbat. Elle a été zorée d'avoir aussi 9 garçons et 2 filles, une descendance importante. Le Rav veut mentionner que je crois que la petite coupe de ces femmes-là, qui sont moches, qui faisaient ça avec cette sinoute et donc cette ira chamaï, leur ont donné le srout d'avoir des enfants tzadikim. ובגלל זה ראינו שהקדוש ברוך הוא נתן את הזכות לנשי ישראל שהם הביאו את כל הצדיקים, כל הבנים. שהשם ידע שהם מסוגלות לסבול, יש להם אפשרות, כוחות הנפש, לגדל בנים צדיקים, לשמוע כל בכי של הילדים, תינוקות, היא שומעת, הבעלים לא שומעים. כי היא רוצה לשמוע מצד הנשמה שלה, זה התפקיד הנשמה שהשם נתן, והן שומעות, הן קמות, מטפלות, באיזה אהבה, באיזה זה וזה. השם יתברך נתן את כל הצדיקים שהם גודלים בבתים על ידי נשים צדקניות. וכך ראינו ביציאת מצרים, לא זכינו לגאולה, אלא בזכות נשים צדקניות. בכל הדורות, הרבה שראינו כמה נשים צדקניות הצילו בזמן חנוכה, בזמנים אחרים, בפורים וזה, כמה נשים צדקניות יש להם כוח אדיר כדי למסור נפש, ותמיד שיש מסירות נפש, יש גאולה, יש ישועה, יש ברכה, יש תורה ויראת שמיים. שהם מביאות את הילדים, נתן להם שהם מביאות, ולא הבעל. Le Rav de nous préciser que c'est les femmes en fait qui amènent des enfants, c'est grâce aux femmes que des enfants qui peuvent venir parce que c'est par leur mérite. Le mari ne peut pas amener des enfants, c'est les femmes qui amènent ça. Et donc on voit à chaque fois dans la Torah que même à Purim, même en Égypte, Hanouka, la délivrance est souvent venue par le biais de la femme. Bisrout Tzadkaniot de par le mérite des femmes on a été délivré en Égypte à chaque instant. Donc vous avez un rôle חשוב. אבל האמת, אנחנו יודעים שנשים מרגישות שהבעלים יותר חשובים, אבל באמת שתיהם חשובים, אבל החשיבות האמיתית זה מי שיש לו הכנעה. וזה פשוט לי כשמש, שאם לא היה להם הכנעה גדולה, לא היו מקבלות משמיים שרוצות להיות נשים, להגיד שעשה לי כרצונו, וגם השם לא היה נותן להם בינה יתרה. למה השם לא נתן להם בינה יתרה? כי מישהו ענב שהוא מוכנע, השם נותן לו בינה. אנחנו אומרים בתפילה, אתה חונה לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה. אנוש מישהו לא מרגיש את עצמו שהוא אדם, החשוב וזה, הוא דווקא מקבל בינה. למה הוא מוכנע? הוא לא מחשיב את עצמו הרבה, אז הוא דווקא מקבל מטרה יותר טובה של בינה. אז הבינה היתרה ניתנה לאישה, מישהו מוכנעת, היא מוכנה לקבל העול של הילדים, זה עול קשה מאוד מאוד מגדלות, לכן אחרי הוא גם נתן לה בינה יתרה. אם אישה צדקת, יש לה יותר רוח הקודש, יותר הבנה, בינה אמיתית, מאשר הבעל. Le Rav dit que les femmes sont un rôle hachouf, jouent un rôle très important, mais c'est vrai qu'elles ressentent que le mari, c'est un homme, c'est le plus important. Et c'est celui qui c'est de lui qu'on parle tout le temps. Donc on a toujours un sentiment que les dames ont toujours un sentiment que le mari, c'est lui qui est le plus important. Alors bien que la femme est hachouf, elle est très importante. Et le Rav de nous préciser, c'est que Hachem lui a donné à la femme ce mérite-là, étant donné qu'Hachem l'a doté d'une bina yetera, la bina, c'est une forme d'intelligence, c'est de faire des déductions, déduire des événements, d'accord? C'est une intelligence où elle voit des faits, elle déduit des choses. Elle a cet esprit de déduction beaucoup plus que le mari, d'accord? Et elle a l'esprit de déduction, effectivement. Elle déduit des choses beaucoup plus que le mari. Et Hachem lui donnait ce cadeau, d'accord? Et pourquoi? Parce que la femme, elle a cette qualité d'être moukhna'at, de supporter, de prendre sur elle, d'accepter. Et étant donné qu'elle a donné ce route-là, parce que s'occuper des enfants, c'est pas une tâche facile. S'occuper des enfants, les femmes ont des travaux qui, qu'on le veuille ou non, sont beaucoup plus durs à accéder que le mari. Je veux dire, le mari sort dehors, c'est vrai qu'il est actif, il s'investit pour la parnassa ou dans tout ce qu'il fait, mais c'est quand même un rôle qui est actif.
Je veux dire, la maison, s'occuper de la maison, enfin, qui reçoit à chaque fois, qui supporte, qui prend sur soi, ça demande de la hanava, ça demande de la modestie, de prendre sur soi. Et étant donné qu'elles ont cette modestie, Hachem leur donne de ce cadeau la bina. Il nous dit, le Rav, dans la Hamida, nous disons toujours, Atachonan Adam Da'at, tu donnes à l'homme le Da'at. Donc, tu donnes le Da'at, c'est aussi une intelligence. Le Da'at, c'est une intelligence qui veut dire que lorsque j'arrive à trancher dans un cas, trancher entre deux choses, avoir le Da'at, l'esprit de Da'at, Chokhmah, c'est une sorte de la sagesse, c'est une sagesse, d'accord? Mais Venotel l'Enosh Bina, et tu donnes l'Enosh Bina. Et tu donnes au Enosh, qui est un synonyme de homme, de l'individu homme, la Bina. Mais de quel homme s'agit-il? Pourquoi on dit tu octroies au Enosh la Bina? En fait, le Enosh, dans le sens, un homme tout simple, un homme qui ne se prend pas pour quelque chose. Donc, celui qui ne se prend pas pour quelque chose, celui qui est simple, qui est hanav, qui est modeste, qui accepte sur lui de supporter les choses, Hachem nous donne ce cadeau de Bina, d'intelligence développée. Peut-être Laura va nous expliquer pourquoi la Maïcha et la Bina. Non, voilà, évidemment. כך רואים באמת, הברכה שאישה מברכת כל אחד. אני אדבר קצת הברכה של האישה, ברור שעשני כרצונו. כמה זה נהדר, כמה זה נפלא שאדם מקבל בעולם. ברור שעשני כרצונו. זאת אומרת, איך שמסתכלים שאישה כאילו לא כל כך חשובה כמו גבר, אני מקבלת בשמחה מה שהקדוש ברוך הוא עשה. האיש מברך שלא עשני כמו אישה. למה? כי קשה מאוד. קשה מאוד להביא ילדים, קשה לגדל ילדים, קשה לסבול את הילדים. אז זה תפקיד עצום שקיבלו. ברור שעשני כרצונו. ובאמת זה נפלא מאוד לפי הזוהר, לפי ספרי האריז"ל, שכל אדם שבא בעולם הזה, הצורה שלו, הגובה, החוכמה, אם הוא עשיר, הוא בוחר בעצמו. הקדוש ברוך הוא שואל את הנשמה לפני שמביא אותה לעולם. באיזה צורה הוא רוצה להיות? הוא רוצה להיות בצורה כזה, אז יהיה לו עולם הבא כזה. הוא רוצה להיות בצורה כזה, אם יעבוד את השם, יהיה עולם הבא כזה. והאדם בוחר לו אם להיות גבוה, אם להיות נמוך, אם להיות עשיר, אם להיות עני, אם להיות אדם מושלם, להיות בעל מום, או להיות אישה, או איש, הכל הנשמה בוחרת. תראו כמה זה עצום ונורא, שכל אישה בחרה להיות היא האישה. והבעל יהיה הבעל והיא האישה. מה זאת אומרת? מוכנעת, היא מקבלת. היא רוצה תמיד שהבעל יהיה צדיק, והוא יעשה קידוש, והוא יעשה זה, והוא יושב בראש השולחן. זה הכנעה עצומה. בכל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מהאדם, כל התפילה, כל התורה, כל התשובה, הכל תלוי בהכנעה. הכל מי שמוכנע יותר, הוא יותר קדוש, קרוב אל השם יתברך. כמה זה נפלא, ורואים ממש במציאות, מהבינה יתרה, מהברכה, מה שבחרה להיות אישה, כמה זה ערך עליון. זה בטוח שיש להם מעלה, אבל צריכים לדעת את הערך הנפלא שהם יש להם את המעלה, לכן באמת, לכן הם זכו, הם לגדל בנים, הם למסור נפש, הם לעשות את כל יראת שמיים. כמו שאמרנו, זה שרשרת אחת של גדלות. Le Rav nous précise toujours, il veut toujours parler de l'importance de la femme, je pense qu'il s'adresse aux dames et cas. Et là, on dit que la femme, quand elle fait la bracha le matin, elle bénit Hachem que tu m'as fait selon ta volonté. L'homme, il bénit que tu m'as pas créé comme la femme. En fait, vous, les dames, vous avez un rôle plus important parce qu'en fait, vous demandez à Hachem ce que tu m'as fait, j'accepte. Tu m'as fait comme tu voulais, j'accepte. Tandis que l'homme, tu m'as pas fait une femme. Pourquoi? C'est très dur d'être une femme, d'amener les enfants au monde, de supporter, de toujours être dans une position d'accepter, de recevoir, qu'il y a l'autorité du père et la femme qui reçoit. C'est pas du tout évident. Non. Et c'est pas, le Rav nous précise une chose très importante, c'est le Harizal qui précise ça. Donc c'est des choses. En Sha'alora, dans les Sha'alora, bon, apparemment c'est des notions du Zohar, que la Neshama, lorsqu'elle vient dans ce monde-là, avant de venir dans ce monde-là, la Neshama, chaque Neshama, Hachem lui demande, avant de venir dans ce monde-là, qu'est-ce que tu as envie d'être? Tu veux être grande de taille, petite de taille. Tu veux être riche, tu veux être pauvre, tu veux habiter au Villeurbanne, tu veux habiter Beit Wagan, tu veux quoi? Elle demande tout et c'est elle qui choisit.
אני מוסיף את זה. אני יודע מה השפה, זה מדויק. לא, לא, זה... יכול להיות, לפי בעל המוסר. Alors, la Neshama, on la questionne, on lui demande qu'est-ce que tu avais envie d'être. Et c'est elle qui choisit elle choisit telle chose. Donc ça veut dire quoi? Qu'on doit être content de notre vie. Pourquoi? On doit être content de notre vie. Quoi? Parce qu'en fait, on doit être sa mère de notre vie. Pourquoi? Parce qu'en fait, nous avons choisi toute cette vie. Ah ben, dans ce cas-là, la question se pose. Pourquoi on n'a pas choisi d'être marié avec la plus grande sadéquette, habillé avec Vagal, avec un toit terrasse, d'être riche, d'être milliardaire? Pourquoi? On n'a qu'à choisir ça. Dans ce cas-là, c'est comme ça. Parce qu'en fait, chaque Neshama a choisi on lui a montré le sera que tu auras. Si tu choisis telle vie, de supporter un mari qui te casse la tête, tu supportes, tu as tel sera. Si tu te maries avec tant, tu as tel mérite. Alors on a choisi le mérite en fonction de leur langue. Donc c'est important. Donc on doit être content, on a tout choisi. Donc en fait, je reviens aux dames. Mesdames, quand on vous a fait naître, on vous dit, est-ce que tu veux être un homme ou une femme? Non, je choisis d'être une femme et supporter, accepter tout ce que je vais avoir sur moi. Et toutes les épreuves qu'on va faire, et tout ce qui va m'apprendre, et je vais accepter ça. Donc vous avez un rôle important. Non. Là, ça touche sa mère avec זה כן אמרו על ייסורים, על זה, על איזה ישיבה, דברים חשובים. אבל עיר זה או עיר זה, אני לא ראיתי שאמרו על עיר גם. אבל אולי אמת על פי המוסר. על פי המוסר. Non, c'est important cette notion, c'est qu'en fait on a choisi. Oui, il y a les choix. Vous lui posez des questions? כן, בבקשה. Il y a les choix. Madame. Je vais juste comprendre pourquoi, si la femme a dit dans la bracha chez Sénéca Tsono, comment elle peut avoir choisi d'être une femme? היא שואלת, היא עושה, היא מברכת שעשה נכנסנו. למה היא בחרה להיות אישה? כי היא יודעת ששכר עצום יש לאישה, היא מביאה את הצדקניות, את הצדיקים, אז יש לה הרבה יותר שכר, כי עמלה יותר, מצטערת יותר לגדל בנים, השכר הרבה יותר לפון שערה. הנשמה שהיא מוכנעת, היא מקבלת, סובלת, בוודאי השכר שלה הרבה יותר גדול. Oui, le Rav, il a insisté, je ne l'ai pas traduit. Il dit que acquérir l'intelligence et la bina, même pour, ça c'est la notion, il faut être mourna, il faut être acceptable, il faut être modeste. Je me dis modeste, c'est pas quelqu'un qui toujours dire j'ai raison et je ne me tais pas et je vais lui remettre dedans, je vais lui répondre, je vais le remettre en place, il m'a fait ça, il va voir. Être mourna, les gens qui prennent sur eux, qui prennent sur eux, même si les épreuves sont difficiles, c'est eux qui achètent les dots d'intelligence et de chorma et de sagesse. Donc la femme, elle sait que c'est difficile. Elle sait que c'est difficile de choisir d'être une femme. Mais malgré ça, elle a choisi, elle dit Hachem, je te remercie d'avoir créé une femme. Et les fous tsaragra, le salaire sera proportionnel à la peine. On a répondu à votre question ou le Evan c'est pas clair. Elle remercie pour le choix qu'elle a fait. Elle remercie finalement pour le choix qu'elle a fait. Voilà. Elle a fait ce choix et elle est contente. Alors Daniel l'a mieux dit. אנחנו יודעים שיש ערך גדול לתפילת האישה. כך גדול מצדיקים גדולים. מרן החזון יש לו תפילה מיוחדת לאמא היהודיה, שתתפלל, שהתפילות שלה מאוד חשובות לבנים, לילדים, בנים בנות. מדוע זה התפילה כל כך חשובה לנשים? Le Rav nous parle de la tfila des dames. Il dit que la tfila des dames est très importante. Et le Hazoni, j'avais donné un texte pour que les femmes fassent des tfilotes, le texte pour les dames. Pourquoi la tfila des femmes est si importante? Pourtant, nous aussi, les hommes prient. Pourquoi elle est si importante? בגלל שכמו שאמרנו, נשים מוכנעות ורגישות, והתפילה שבאה ברגש פועל הרבה יותר מתפילה שלא כל כך ברגש להרגשה. אפילו שיש כוונה, אפילו שהבעל יש כוונה. אבל רגש זה עצום. ככה חז"ל אומרים, מדוע הכהנים, אמותיהם מביאות להם זה, כדי שלא יתפללו על בר מינן. כן, הנקודה שלו. Alors le Rav de nous répondre pourquoi la tfila des dames est très importante, plus que celle des hommes. Il dit parce qu'en fait, un homme peut prier avec Kavana. C'est nous les hommes, on peut rester des fois 20 minutes dans une Amida, ou à Kippo, ou à la même heure, d'accord? Je veux dire, mais on prie avec Kavana, on se concentre dessus. Mais Hachem, ce qu'il veut, c'est la Regesh, lev,
ללב, יש פילינג, הרגשה, זה הרבה יותר לנשים. מורידות דמעות, רגש גדול, זה גדול. Hachem רוצה את זה. Hachem, il veut en fait, il veut la sensibilité du cœur. Il veut que le cœur s'exprime. Il veut qu'on sente la sensibilité, qu'on ressente le regesh, le sentiment. Et ça, les femmes, elles ont ce cœur-là, elles peuvent pleurer, elles sont sensibles, elles peuvent pleurer. Et effectivement, leur filette, elle est plus, elle se sent plus active que celle du mari, bien que le mari fait des cavanotes. Mais en fait, je vous dis, par exemple, c'est la filette de la femme, elle a hachouva. עד כדי כך, דבר, מעשה נפלא נפלא. אנחנו יודעים כמה אכילת מאכלים לא כשרים מזיקה. אדם חייב לאכול מאכלים כשרים, כמו שכתוב בפרשת החרימות, פרשת זה, הרבה אדם מאכלות, ואור החיים הקדוש אומר, כי אכילת מאכלות כשרים מביאה דם לכל מה שאדם פועל ועושה, חי, דם כשר. אם חס ושלום, אדם אוכל דם, מאכלות לא כשרים, נהיה דם, וזה מטמטם הלב, ואז כמה שהוא ילמד בזה וזה, הלב שלו מטומטם, ברחמנא ליבא ביה. אז הוא לא יכול להיות אף פעם לקבל תורה, להיות ירא שמיים, וזה מאוד מאוד חשוב, מאכלות כשרות, ולא להיגאל במאכלות אסורות. והיה מעשה פעם, בחור ישיבה, בא משומרי הצעיר, שרחוקים מאוד מאוד תורה, הרבה מהם נגד תורה, בחור ישיבה, שבא לפוניביץ', הוריו היו בשומר הצעיר, ולא אכל שם אף פעם מאכלות כשרות. אז שאלו את מרן החזון איש, איך יכול להיות, או על חיים הקודש, בכל הספרים אומרים, כשרות זה חשוב מאוד, מי שאוכל מאכלות זה מאוד מאוד חמור, כי הלב מטמטם, ואז אי אפשר לקלוט תורה, לא יראת שמיים. איך יכול להיות בחור הזה, גדל שמה, והוא לומד בישיבת פוניביץ', ורואים אותו בחור מצוין. אמר, אמת, שהמאכלות אסורות, מטמטם הלב. אבל הדמעות של האישה שובר אפילו לדבר הזה. הדמעות של אישה, שהוריד הדמעות על הזה שלה, זה אפילו דבר כזה טבעי, זה שובר. שערי דמעה לא ננעלו. השם מקבל בגלל הדמעות של האימא שלה, שהבחור. הסבתא או הסבתא. Alors, on raconte une histoire qui est très poignante. Il dit comme ça que c'est que dans toutes les ravérotes, on peut faire teshuva. Et Hachem, notre teshuva est acceptée parce que notre cœur est toujours n'est pas bouché. Mais il y a une ravéra qui est la cacheroute. Si on mange des aliments qui ne sont pas cachers, je veux dire, alors, il faut voir à quel degré. C'est très très dur de faire teshuva parce que la cacheroute, ça, l'aliment rentre dans le sang et ça bouche le cœur et le cœur devient bouché. Et après, ce qui se passe, c'est que la Torah ne peut pas bien rentrer. Donc, en fait, il faut être vigilant à manger kasher. En tout cas, faire Torah, ne pas manger, évidemment, pas tarif. Et le Rav raconte une histoire qu'à l'époque du Hazon Ish, il y a un jeune homme de la Shomer HaTzaïr, c'est des mouvements de jeunesse qu'on a connus à l'époque, quand on était jeunes, qui sont extrêmement joyeux, effectivement. Moi j'étais au Bédard, donc je connais. Il y a 50 ou 60 ans. Je connais. Non, moi j'étais au Bédard. Non, moi j'étais au Bédard. Moi j'étais au Bédard. Non, moi on mettait la kiva, on mangeait cacha. Non, je m'attendais, c'était pas des gens engagés. Et c'est un mouvement qui était contre la Torah et des gens qui étaient anti-Torah. Donc évidemment. Alors donc c'est des gens qui étaient anti-Torah. Bien évidemment, cet enfant, il a dit pas manger cacha, mais évidemment, il n'y a pas de sous. Et donc, cet enfant-là qui venait de la Shomer HaTzaïr, il est arrivé à la yeshiva de Podjovitch, une yeshiva illustre à Bnei-Brak, où il y avait à l'époque donc le Rav, et ils sont arrivés devant le Hazon Ish, je me dis, je ne comprends pas, cet enfant, il n'a pas mangé kasher, c'est sûr et certain. Quand moi il étudie avec sérieux, on voit que son cœur n'est pas bouché, la Torah, elle rentre dans son cerveau, c'est un très bon marron. Comment est-ce possible? Alors comment ça va contre l'enseignement que celui qui ne mange pas kasher, sa tchouva, il n'arrive pas bien à s'investir dans la Torah. Alors il lui dit, c'est vrai, tu as raison. L'alimentation taref, c'est sûr ça bouge le cœur. C'est sûr. C'est très dur de faire tchouva là-dessus. Mais il y a une exception. Laquelle? Les pleurs de la mère ou de la grand-mère peuvent briser même cela. Quand on pleure réellement, quand une femme elle pleure, ou la maman, une mère pour son enfant,
elle pleure, ça peut même briser complètement ce cœur bouché, et ça peut lui donner ses rachami à cet enfant. Donc on voit comment est l'importance de la femme. Donc la tefila de la femme est plus que l'homme, parce qu'en fait le cœur il est sensible, et les pleurs peuvent être ça. Et les oreilles, j'ai appartenu, par exemple, j'ai Berchino, רוב המלאכה ב-60 נשים. ו-40% זה חינוך, נכון, 60% זה תפילות. אבל, אז לפני 40 שנה. לא, אבל כלפי נשים, מה זה כלפי נשים? ומילא התפילות זה של נשים. התפילות בכלל זה 60% של ההצלחה לילדים. ומהם התפילות של נשים זה הרוב. הכוח זה הרוב שלי. Le Rav m'avait dit à l'époque, je le rajoute, que je le mentionne, c'est qu'en fait le Stapler avait dit que dans le Chinour, dans l'éducation de nos enfants, vient de 60% de tfila et 40% des manières comme on éduque, bien sûr. Mais 60% de la tfila. Mais dans la tfila, il y a une grande part de la femme, de la mère. Si vous voulez... אני מסתובב הרבה מקומות בעולם, וראיתי פעם דבר עצום ונורא. הייתי בליל שבת, באיזה מקום בקנדה, וכל אחד דיבר, היה אצלי אחד אברך, הוא אמר, אספר לך דבר הפלא ופלא מה זה תפילה של אשתי. הוא אומר, היה לו ילד, היה בישיבה, ירד, השם מרחם, הלך בחוץ, כמעט לא מתפלל, זה הכל, פרק כל העול של תורה ומצוות. היה ממש חשוך, היו בוכים. האמא לא הפסיקה להתענות ולהתפלל. עשתה כל מה שיכולה לזעזע העולמות. אחרי איזו תקופה, הבחור הזה פתאום חלה משהו נהיה לו, לגמרי התחיל לפחד, והתחיל לחזור בתשובה, ונהיה כזה תלמיד חכם, שהוא למד כמה שעות עם רב חיים קניבסקי. חברותה עם רב חיים קניבסקי, שכל כך הוא עלה במדרגות, כל כך התחיל לעשות תשובה, כל כך התחזק. וזה בשביל מה? אמא שלו, אמר האברך חשוב מאוד, אמר זה הכל אמא שלו עשתה תעניות בתפילות, והפכה עולמות, הבחור התהפך 180%. חזר בתשובה, נהיה ממש מובחר שלומד עם רב חיים קניבסקי, חברותה לשעה-שעתיים ביום. Le Rav nous ramène une autre histoire sur un enfant qui avait beaucoup dégringolé, qui était beaucoup relâché de son attachement au mitzvot et à la Torah et à la crainte d'Hachem. C'est beaucoup dégringolé, qui a beaucoup dégringolé, et sa maman a voulu absolument le sauver. Et qu'est-ce qu'elle a fait, sa maman? Elle a commencé à beaucoup prier, avec des pleurs, elle a fait des taraniers des jeunes, beaucoup de filotes des jeunes. Elle a renversé le monde. Et au bout de quelques temps, cet enfant-là a commencé à avoir très peur. Il a commencé à réfléchir, à se remettre en cause. Il a fait une tchouva. Il a fait une tchouva d'une grandeur qu'il a tellement fait une tchouva shlema entière qu'il est allé carrément, il a étudié quelques heures avec un Raïn Gaïski. Tellement la tchouva est importante. Et ça, il le dit lui-même. Comment je suis arrivé à ça? C'est les pleurs et les jeûnes de ma maman. וכך כתוב שוב פעם, אשת חיל. אנחנו אומרים באשת חיל, טעמה כי טוב שכרה. מה זה טעמה כי טוב שכרה? אומרת, חנה, טעמה טעם של תפילה, ולכן זכתה לשמואל הנביא שהיה שקול כמו משה ואהרון. כי טוב שכרה. הסחורה שלה, הבן שנולד לה, כל כך גדול, שהוא שקול כמו משה ואהרון. בזכות מה? שהיה לה טעם בתפילה. טעמה טעם של תפילה, לכן זכתה לשמואל הנביא, ככה המדרש אומר. סחרה זה סחורה שלה. זה סחורה, סחרה. Alors, le Rav nous ramène donc encore un passage dans Eshet Haïl, qui dit là-bas, Ta'ama Kitov Sachara, elle a goûté car sa marchandise est bonne, je traduis donc mot à mot, et le Rav nous dit que l'explication est la suivante. Le Midrash explique de la manière suivante qu'il s'agit de Chana, qui a mis au monde donc Shmuel. Que Chana a mis au monde Shmuel, qui est l'équivalent de Moshe Aaron.
Mais Tama, elle a tellement goûté à la tfila, elle a tellement prié avec cœur, elle a goûté au plaisir de la tfila, qui t'offre Sarah que elle a eu comme récompense un enfant qui est l'équivalent de mon Aaron qui joue elle. C'est très bien qu'il est l'équivalent de mon Aaron. בוודאי, ודאי, חס ושלום לחשוב ששקול כמו משה ואהרון, לא היה כמו משה, ולא יהיה כמו משה. אבל לא כתוב בגמרא שהוא גדול כמו משה ואהרון. כתוב, ושמואל בקורא שמו, גם הוא הגדלות שלו על תפילה. התפילה של שמואל יותר ממשה ואהרון, למה? כי אמא שלו כל כולה זכתה בו על תפילה. אז הוא קיבל את המתנה הזו של אמא שלו, שגם הוא, תפילות שלו יותר מכולם. בעניין תפילה, בקורא שמו. ככה נראה לי בזה. Le Rav dit que c'est impossible que Shmuel, le prophète Shmuel soit plus fort que Moshe Aaron, c'est impossible. Il n'y a pas plus grand que Moshe, il n'y aura pas plus grand que Moshe Rabbeinu. Mais la plus grande raison, s'ils sont les deux ensemble. Alors qu'est-ce que ça veut dire que Shmuel est plus fort que équivalent que de Moshe Aaron? Ça veut dire sur quel point? Au niveau de la tefila. C'est au niveau sur le point de la tefila, étant donné que Hana a tellement prié de tout son cœur, et c'est d'elle que nous apprenons faire la tefila à voix basse, elle a tellement prié qu'elle a implanté en lui le corps de la tefila, et sur ce point-là, il est plus fort que Aaron et Moshe Aaron. Mais sur ce point-là. ועל זה גם נפלא מאוד, מה שהגמרא מספרת, שמואל היה בן שנתיים, היה כל כך חכם, שאצל אלי הכהן היה איזה עניין, והוא אמר שככה ההלכה, לא כמו אלי. וזה אסור להורות בפני רבו, אפילו שהוא קטן, חוכמה שלו כמו גדול. אז רצה אלי הכהן להעניש אותו, כפי שכתוב בתורה. וחנה בכתה, אמר לו אל תפחדי, אני אתפלל עלייך כמו שמואל יבוא לך עוד ילד כזה. אמר לא, אל הנער הזה התפללתי, זה בא על ידי כוח התפילה, לא יכול להיות לי נער כזה אם אתה תביא לי, כי אני התפללתי על נער כזה, והוא גדל בתפילה, אז הכוח שלו גדול, עצום בתפילה, זה לא יבוא על ידי התפילות שלך, מה שתיתן לי נער אחר, ככה הגאון מבינה ומפרש על זה. לנער הזה התפללתי, אני רוצה מה שיצא מהתפילות שלי, לא מה שתיתן לי, תעניש אותו ותביא לי משהו אחר. כן, כן, ילך מהעולם. אבל ההלכה. Le Rav nous précise qu'il veut nous commentons que le passage, vous savez que lorsque Hana dit à la Nahar Azil Palati, sur cet enfant-là j'ai prié, donc il s'agit de Shmuel, il est dit là-dessus que, en fait, vous savez qu'il y a une halakha, on n'a pas le droit d'enseigner une halakha devant son maître. Celui qui enseigne une halakha devant son maître, il est condamné à mort, d'accord? Parce qu'en fait, il est en train de remettre en cause toutes les hiérarchies. Il y a un Rav, quand il en pose une question, laisse-le répondre, ne réponds pas devant ton maître, parce que tu remets en cause toutes les hiérarchies de la Torah. Ça l'esprit יש איזה דיטייל, איזה פרטים שאפשר. הוא צריך להגיד לי מתנו רבנו, לבקש רשות, זה לא אסור לגמרי, אבל בצורה, בלי רשות, בלי זה... Oui, le Rav de préciser, bien évidemment, cette halakha est dite que lorsque l'élève ne demande pas l'autorisation du Rav, ne demande pas Mehila, de lui-même il commence à répondre, c'est quand il déstabilise toutes les hiérarchies de la Torah, d'accord? Et là, une fois Shmuel, ce fameux Shmuel qui est venu avec le corps des Tfilot, et il avait 2 ans et demi, et était chez Eli Cohen, le prophète Eli, d'accord? Et il y a eu une halakha, et lui a répondu. Donc il avait 2 ans et demi, et Eli Cohen voulait le punir, bien sûr, il voulait donc quand il dit punir, c'est donc il allait peut-être partir de ce monde-là, et il a dit à sa mère lui non, ne lui fais rien. Et lui dit, mais t'inquiète pas, moi je vais beaucoup prier, et tu auras un enfant aussi, tu auras un deuxième enfant, ne t'inquiète pas. Il a dit à Hana. Il fait, mais non, pas du tout, moi, Alana Harazim, pas la dit. Mais sur cet enfant, j'ai prié. Cet enfant vient de mes filotes. Il vient de mes filotes, de mes tripes. Tu ne pourras pas me donner un enfant comme celui-là. C'est impossible. Celui-là, j'ai prié, même que tu as prié toi, tu auras un enfant. J'aurai un autre enfant, mais pas celui-là. Donc c'est sûr qu'on voit l'importance des fleurs de la mère, des filotes de la mère. Alors, excusez-moi, il faut accepter ou alors il faut pleurer? Accepter et pleurer. Tout à l'heure, vous avez dit que quand il y a quelque chose qui ne va pas, il faut effectivement s'en remettre à Hachem. Pour positiver, il faut dire bah, j'accepte. D'accord? Il faut accepter. Et après, quand on a quelque chose qui ne va pas, il faut pleurer. Alors, est-ce qu'on accepte et on pleure ou alors on fait ou soit l'un soit l'autre?
On leur a répondu sur les deux. אבל האמת, מה שאמרה, מזכיר צריך להגיד עוד דבר חשוב. שכל מה שאדם בעבודתו צריך לעשות, להודות להשם יתברך. כל מהות החיים שלנו, להודות להשם יתברך. כך אומר הרמב"ן באריכות, פרשת בו, סוף פרשת בו, השם ברא אותנו, שנכיר אותו, את חסדיו הרבים, ונבוא לבית המדרש, בית כנסת, ונודה לו. ההודעה להשם זה עיקר התכלית האדם. שזה יש חשיבות גדולה לברכות, מהבוקר עד הלילה, בכל עניין שאדם עושה, בכל פעולה, בכל זה, להודות להשם יתברך. כאדם שמודה, הוא מכיר טובה, מכיר חסדי השם יתברך, יש לו זכות קיום. יש לו זכות לקבל הרבה השפעות טובות, להמשיך את החסדים מהשם יתברך. זה עניין עצום ונורא שאדם מודה, לקבל, להודות להשם על מה שיש. ואני רוצה להגיד לכם, יש מעשה אחר בבני ברק מאישה, עכשיו נזכרת ממני. הייתה אישה אחת שהייתה מאוד מאוד חולה, והמינה ניסויים גדולים היה לה. חשבון אנחנו לא יודעים. כל דור ודור יש צדיקים וצדקניות שסובלים אם בגלל גלגול קודם, או בגלל לתת להם שכר, שהם גיבורים, חזקים, ואנחנו לא יכולים לבקש ניסיונות חזקים גדולים שיותר מה שאנחנו יכולים. אבל אם הקדוש ברוך הוא מביא, ודאי כל הניסיון שהשם מביא, אם אדם מתאמץ, משתדל, מתפלל, הוא יכול. ניסיון שלא יכול, הקדוש ברוך הוא לא מביא. רק ניסיון שאדם כן יכול. על זה האישה הזו מסכנה, הייתה מאוד מאוד מסכנה, היא מאושרת, אבל הייתה מאוד חולה ולא יכולה לברך. ופעם אחת בשבוע הייתה יכולה לברך איזה ברכה או כמה ברכות, זה בערב שבת, לכבוד שבת היו רוחצים אותה, הייתה נקייה, אז יכלה לברך ברכה אחת, שתיים, שלוש, לפי העניין. והיו באים אליה כולם, מבקרים אותה, מאחלים לה זה, שתהיה בריאה, שהשם ייתן לה כך וכך. ואתם מבקשת, תבקשו שאני אארך ימים. פעם אחת בא איזה צדיק אחד, רב חשוב, ובדיוק לא היו שם אנשים, והוא קיבל אומץ לשאול אותה. לפני אנשים זה לא יפה לשאול. שאל אותה, תגידי לי, החיים שלך כל כך באמת יקרים לך, שאת מבקשת אריכות ימים? ככה שאלה, ככה הוא שאל אותה. אמרה האישה הצדקת, אני מתפלאת על השאלה של הרב. האם לברך את השם פעם אחת אפילו בחיים זה דבר פשוט? אני יכולה לברך פעם בשבוע, אחת, שתיים, שלוש, זה עצום ונורא זכות. כך ענתה האישה הצדקת הזו, היא ידעה להעריך ולהודות להשם אפילו שהיא יכולה לברך ברכה אחת. כמה גדולה הנשמה שלה, כמה עצומה הנשמה שלה, שהרב באמת התבייש. הוא שמע את התשובה כל כך נהנה, שהיא כל כך צדקת, לא האמין כזה איש ענקית עם כל כך הרבה איסורים. היא ידעה על ידי האיסורים שלה לגדול ואת כל הברכות שלנו להביא לאבינו שבשם. תבוא ברכה אחת אישה כזו, שווה כמו אלפי ברכות שלנו. כי אדם שטוב לו בזה, זה לא בגדיל, זה לא כל כך חוכמה. אדם שיש לו איסורים, והוא מודה, הוא מקבל ומודה להשם כמו דוד המלך, שיא השיאים. והוא שר שירים, לכן השם רוצה את השירים של דוד המלך. למה? כי הוא שר שירים מתוך ניסיונות. הרבה כאבים על ביטחון עצום, בשמחה עצומה. זה השם רוצה. לא אדם שהכל טוב לו, הכל זה, השם נתן לו, גם זה, גם בנים, גם זה, גם הבנות, גם הכל. זה לא חוכמה שהוא מודה. זה טוב, אבל זה לא חוכמה. חוכמה הוא שמי שיש לו ניסיונות, מי שיש לו קושי, והוא מודה להשם יתברך, מקבל. ברוך השם, השם השם יגמל עליי, חסדי השם, להסתכל על מה שיש טוב, לא על מה שחסר לו. כך אומר הרמב"ם. אדם באיגרת, אדם שיש לו איזה בעיות, איזה 1, 2, 3 באיזה עניינים, והוא בוכה, מתלונן, חס ושלום, הוא כופר בחסדי השם. הוא לא מסתכל שיש לו אלפי חסדים כל יום ביום. הוא רואה, הוא שומע, הוא חכם, הוא יכול לדבר, הוא יכול, הכל. חסר איזה דבר 2, 3, הוא לא מסתכל על מה שיש, הוא מסתכל על מה שאין. הוא אומר, זה חיסרון גדול בקבלה של האדם. כן, וכך אומר הירושלמי, מזכיר עליו, כתוב בירושלמי, על הפסוק, כי חמת אדם תודקה, שארית חמוד תחגור. זו סגולה נפלאה שכולנו צריכים לדעת.
שאל אחד החכמים על הפסוק הזה. תגיד, אמר חברו, תגיד לי, מה הפירוש הפסוק הזה? באמת פסוק קשה. כך עמד אדם תודקה, שארית חמו תחגור. מה זה? קשה מאוד. אז אמר לו, זה פירוש, הוא אמר, לי נראה אחרת. מה נראה לך? אמר ככה. כי כשאדם יש לו ייסורים, חמת אדם, יש לו הרבה ייסורים, כאבים, רוגז, צער, והוא מודה להשם, מקבל ומודה, זה גורם שכל שארית החמות האחרות שהיה צריך לבוא עליו, הגזרות מתבטלות, הכל הולך, תחגור, זה חוגר, סוגר, מבטל. כשאדם מודה על מה שיש לו, זה זוכה אחר כך מתנה, שהשם מספיק הייסורים, הוא נותן לו נחת מהילדים, נותן לו כל עניין, רפואה, או בריאות, או חוכמה יתרה, או כל מיני דברים אחרים. כמה זה חשוב לקבל להודות, והשם שמח בזה, וכמה מקבלים שכר גם בעולם הזה, מלבד מה שהשכר שעתיד לו בעולם הבא. שלהודות שהעיקר, מה שהיא אמרה, לקבל להודות, זה עיקר העיקרים, זה חשוב מאוד. Le Rav insiste beaucoup. Le Rav insiste beaucoup sur le fait de la notion de beaucoup remercier, d'être bodé la chaîne, d'avoir un caractère. C'est très très important de cette notion de remercier la chaîne pour tout ce que nous avons. Et il dit là-bas, en fait, il dit là-bas, bon, je pense, celui qui s'habitue à remercier la chaîne de tout ce qu'il a, on a des centaines de milliers de cadeaux. Celui qui se plaint sur ses épreuves, il dit ah, j'ai fait tel problème, c'est vrai, mais il ne se rend pas compte des milliards que Hachem lui envoie. Donc il est en train de nier les cadeaux d'Hachem. Il est en train de nier ce que fait Hachem. Donc il dit comme ça que tout celui qui arrive à avoir, qui a des épreuves, et malgré les épreuves, il remercie Hachem, il remercie Hachem, il est modé à Hachem. Automatiquement, Hachem, toutes les xérotes qu'il peut lui envoyer, il les enlève, c'est le mécor de toutes les brachotes. Qui m'a que la Torah, toute la Torah c'est pour arriver à Karavato, pour remercier Hachem. Celui qui remercie Hachem malgré ses épreuves, il arrive à avoir toutes les ordres, l'intelligence, les enfants, la parnassa, la santé, ça vient parce qu'on est modé Hachem. Plus on remercie Hachem, plus on reçoit des brachotes. Et effectivement, David Ameller, il nous a parlé de David Ameller. Pourquoi Hachem a aimé les chants de David? Parce qu'ils sont venus. David a fait des télis, des chants, ils ont été chantés par un homme qui a été éprouvé. Tout ce qui vient avec des épreuves, qu'on chante Hachem, donc c'est ce qu'il aime Hachem. C'est pas celui qui n'a pas d'épreuve, celui qui est éprouvé qui remercie Hachem. Ah, oulala, j'ai oublié l'histoire la plus importante, mais je disais que le Rav a raconté une histoire sur une femme qui est donc très très malade, il y a quelques années à Bnei Brak, une femme très malade, mais vous savez, à un point qu'elle était dans un hôpital et elle ne pouvait pas faire ses barres. Bien évidemment, elle devait ou l'incontinence, ou je ne sais pas ce qu'il y avait exactement, et donc elle ne pouvait pas faire de barres. Une fois par semaine, le vendredi à la Shabbat, on la lavait, elle pouvait faire une ou deux barres. C'est ça. Et à chaque fois que les gens venaient la voir, elle disait, je vous en prie, priez pour moi, que j'ai une longue vie, je vis longtemps, priez pour moi. Et un jour, un Rav qui a vu cette dame-là, il y avait personne autour, il lui a demandé, je ne comprends pas, tu pries pour avoir une longue vie, mais ta vie, je ne sais pas, elle vaut le coup d'être vécue, je ne sais pas, tu es dans le lit pendant une semaine, à la fin, elle a regardé ce Rav, il lui dit, comment? Je ne comprends pas comment vous posez cette question. Quoi, mais si un homme, même s'il fait une bracha, il remercie Hachem une fois dans sa vie, c'est quelque chose de très important. Ça vaut le coup de vivre dans ce monde que pour remercier Hachem une fois. Et moi, je peux faire une bracha une fois par semaine. Et vous me demandez, est-ce que ça vaut le coup ma vie vaut le coup d'être vécue? Je ne vous comprends pas. En fait, cette dame-là, pour elle, l'importance des brachot était tellement importante qu'une fois par semaine, c'était important à ses yeux. Et le Rav me précise que pour ce genre de femme qui avait ces épreuves-là, une bracha comme elle d'un shakol ou d'un boré nefashot, elle vaut mieux que 1000 de l'orange parce qu'elle est éprouvée. וככה באמת הגמרא מספרת בחולין, חשבו נפלאות, מיליונים יותר נפלאות בשמיים, בארץ, בכל דבר, בצמחים, אילנות, בבעלי חיים, הדברים נפלאים מלאים בספרים. אבל יש לו גם, הגמרא מספרת, יש לו מלאכים, אין מספר, יש שם בורא מלאכים. יש מלאכים
הוא בורא אותם לכמה שנים. יש מלאכים בורא אותם לכמה חודשים. יש מלאכים בורא אותם ליום. יש מלאך שבורא אותו אך ורק להגיד קדוש. אמרתי, מה זה? כדי לתת לנו ערך. אפילו פעם אחת בחיים להגיד קדוש, כמו שאמרה אישה, זה זכות, מלאך בריאה מיוחדת, להגיד קדוש זה כבוד גדול, וזו זכות גדולה להגיד למלך מלכי מלכים הקדוש ברוך הוא, קדוש, שאפשר לומר עליו קדוש. אז כמה זה ערך, כל מילה, כל ברכה, הלוואי ונקיים את זה. שנדע כמה חשוב, כמה זכות יש לנו, שיכולים ללמוד תורה, להתפלל, וברכות, להעריך כל דבר, להודות להשם מאוד מאוד על הזכות היקרה הזו. עכשיו, זה מה שאמרתי, זה לא קל, ודאי לא קל. אנחנו יודעים. אבל העניין הוא ככה. באמת, אנחנו יודעים, הכל תלוי בביטחון ושמחה. אבל שמחה, איך אפשר להגיד שאדם לא שמח? תהיה שמח, תאהב. אם אדם לא אוהב, הלב לא אוהב, קשה מאוד להכריח אותו לאהוב. לשמוח, הוא לא שמח. תשמח, מה? אל תדאג, הוא דואג, מה אל תדאג? זה כתוב בספרים קדושים, שבאמת, אדם יש לו אפשרות לקבל מתנות מעל השמיים. איך? אם אדם עושה מה שהוא יכול, כמו כל בן אדם, עושה השתדלות שלו, מסירות שלו, אז השם נותן לו כוחות מעל השמיים, בלי גבול. ככה הפסוק אומר. קובע השם יחליפו כוח. אדם שקובע להשם, בוטח, ממשיך לשמיים, מקבל את הניסיונות, והוא מצפה לישועת השם, מגיע איזה מקסימום של הכוחות שהוא נותן, פתאום הוא מנסה אותו למעלה מחוקות הטבע. ככה הגמרא אומרת בפסחים, אמרנו כמה פעמים, כתוב לך, גדול עד שמיים חסדך. חסדי השם, טובות של השם, עד השמיים. פסוק אחר אומר, גדול מעל שמיים חסדך, בתהילים. אז הגמרא שואלת, אם מעל השמיים חסדך, למה הפסוק השני אומר, עד שמיים? זה לא כבוד. חסדי השם מעל השמיים. מה זה עד שמיים? אומר הגמרא, תלוי במי המדובר. יש אנשים עובדים את השם לפי הטבע, לפי הכוחות פשוטים שלהם, ויש אנשים מיוחדים, צדיקים, שעובדים מעל הכוחות שלהם, עושים מקסימום של מסירות נפש. אז זה שעושה השתדלות גדולה, יש לו הרבה קושי, הרבה מתאמץ, הרבה שכר שלו, שהשם אחר כך נותן לו כוחות עילאיים, למעלה מהטבע, בכל העניינים. אני ראיתי בעיניים שלי, המשגיח של לייקווד, וכמה צדיקים בבית שלנו, בסביבה, ראיתי בחוש כמה וכמה צדיקים כאלה, שפשוט לא יכולים לזוז, ממש. אבל כשמגיע לתפילה, מגיע לזה, מקבלים כוחות עילאיים ממש, שבת וזה, כוחות עילאיים. מי זה נתן להם את זה? כי הם קובע שהם מצטדלים לעשות מה שיכולים, כי הוא נותן להם כוח ממנו. הוא נותן כוח שלו, השם מחליף לו בכוח שלו, אז נעשה מעל הטבע. כבר המועט מחזיק המרובה, קפיצת הדרך כמו שהיה באבותינו, אפילו אליעזר, פרשה הזו, אליעזר הלך למצוא שידוך, בשביל זה שאחר כך זה דבר, זו פרשה נפלאה, שזה היה נפלא זמן.